הטיפול בהפרעת קשב הוא משולב, תרופתי והתנהגותי. בקליניקה שלי אני עובדת הרבה על הטיפול ההתנהגותי, זאת אומרת, ממש פרקטיקות מעשיות של מה אני עושה עכשיו, איך אני מתארגן עם הזמן, איך אני מתארגן בבוקר, איך אני מארגן את המשימות שלי. מה שאני חווה בדרך כלל אצל המטופלים שלי זה התסכול, זה התשישות. זה המלחמה היומיומית. אפשר להקל על התסמינים האלו. אתה יכול פשוט לקבל שליטה על החיים שלך.